האם מצאתי את הסמשבורגר הכי טעים בתל אביב? בוא נבדוק. אז נסעתי עד תל אביב כדי לבדוק האם מקום בשם לוקל באמת הטוב ביותר כמו שהרבה אומרים. קיבלתי את ההמבורגר שלי כאן ותראו מקרוב איזה מגרה זה נראה. אבל השאלה, האם זה גם טעים? בואו נבדוק. טוב, אנחנו בלוקל, אומרים שזה הסמשבורגר הכי טעים בארץ. מה שמבאז זה שהם שמים פרוסת גבינה אחת על כל קציצה. לפני שאני טועם את הדבר המטורף הזה, כפרה עליכם, תירשמו לערוץ, אני מנסה להגיע לחצי מיליון סאבים, אף אחד לא עשה לי סאב בחודש האחרון. עליתי כולה 1,000 סאבים, אני אפילו אראה לכם תמונה. אז בואו ניתם. היום אני נותן פרוסת גבינה על כל קציצה, אבל הטעם מטורף, אני מביא להם 9 מתוך 10, תירשמו לערוץ.